אוקיי, הגענו אל הנקודה בשבוע שבה אנחנו מתענגים על מוזיקה של המנון כדורגל כלשהו. שלום דודי פטימר, מה שלומך? ושלום דורון מירן. שלום שלום. שלום ללידור יוסף גם, מה שלומך? לידור אלימלך. אלימלך, סליחה, סליחה, סליחה. טעות בהפקה באמת. למה הוא פה? למה הוא פה? בסדר. קודם כל חיפשתי המנון לבני יהודה. עכשיו ראיתי שדורון הקליט שני המנונים קודם כל, לפני שנדבר על זה. שנה אחר שנה, ב-2014, בני יהודה נשארת בליגה, כי הם לייחל שהם יישארו, שזה לא קרה. וב-2015, הנה היא עולה. עכשיו הוא הביא איתו... תיקון קטן, עשיתי את שיר האליפות של בני יהודה. נכון, כמובן. כבר עשתה קדימה בשנים, אבל בסדר. לא, כן, כן, חכה, חכה, חכה. ב-89. נכון. יש לנו פה את הדיסק. אלבום שנקרא... אלבום שלם שכולו בני יהודה. אלבום שלם שכולו בני יהודה? אתה לא רואה? אתה רואה איך הוא הפתיע אותי? אלבום שפה נשאר את זה יחד עם אחד ההודים הכי שרופים שלהם. כן. וזה נקרא ראיות יהודה, הדיסק הכתום. כל השירים פה על בני יהודה, זה בעצם... אבל איפה שמות של השירים? זה דיסק הזה, לא רואה. לא רואה זוכה את השירות. אני נולדתי גם בשכונה, לבית השכונה עוד מזמני בן טובים, וככה את שיר האליפות עשיתי לבני יהודה באליפות ההיסטורית של בני יהודה, וככה עם השנים היה לנו עליות וירידות, אבל רוב השירים זה היה להישארות בליגה ועלייה לליגה מאז האליפות. אז בעצם השירים האחרונים זה שיר הירידה? כן, הירידה ואז העלייה. השיר הישארות. הישארות, אבל לא הייתה הישארות, דורון. לצערנו. משחק היסטורי. ונשאר במזור האחרון על הקצה, נשארנו. ההחמצה של גיל יצחק. נכון, ועכשיו... ואחרי זה העלייה של בני יהודה, האחרונה. אנחנו שומעים ברקע, זה שיר ה... זה לא, זה סתם שיר עידוד לבני יהודה. אהו, אני רואה, היום אנחנו מלאים בטעויות. כן. אתה יודע מה, אולי ניגש לשיר, רגע, מה אתה שיר מכל הרפרטואר? יש לך דיסק שלם של בני יהודה, יש לך שיר האליפות, יש לך שיר הישארות, שיר ירידה, שיר עלייה, מה... זה בעצם לחנים מוכרים, כן. סך הכל שמתם להם מילים של בני יהודה, בלי הרבה מילים, לא יודע, בכדורגל לא צריכים הרבה מילים, שזה יתלפס מהר, אבל אין הרבה מילים, זה נכון, זה רק פזמונים בעצם. אז אנחנו, כשהקהל מגיע לבני יהודה, כולם קופצים בדרך כלל, אז זה מתחיל ככה, כולם לקפוץ. כתבת להם את המילים, נכון. כולם שרים אותם, איך זה מרגיש? זה לא הופעה שלך, הם שרים את זה מעצמם. תראה, מכירים את הלחנים. כן, הלחנים מוכרים. הלחנים מוכרים, מן הסתם. ואני גם לא מרבה במילים בשירים האלה, אתה יודע, הכל נשמה עולה, עולה, אתה לא... אז זה קל להם באותו רגע, זה אחר. אתה יודע מה, אני רוצה לאתגר אותך, דורון. כן. אנחנו בתום הפלייאוף, אה? יום אתגרים. עכשיו בוא נכתוב... שיר לבני יהודה. שיר לפלייאוף התחתון. למה? אה? זה נכון. כן. אוקיי. אוקיי? יאללה, הנה. קח טקסט, יאללה. הכל. בוא נאלתר. על המילים שזה, על המילים שזה. מה יהיה עוד? לא, תן לו את ה... הלחן הזה? כן, על הלחן, הנה. איזה לחן? כשהוא קיים לקפוץ? כן. יאללה. פלייאוף התחתון, צריך לא לרדת, להינצל, לגמור את העונה בגאווה. מה כבר יכול לקרות? מה כבר יכול לקרות? מה כבר יכול להיות? ותרשום!
אני רושם. מה כבר יכול להיות? מה כבר יכול להיות? אבל אני אוהב את המשחק, מה אתה יכול לקרות, מה כבר יכול להיות? כן, יפה. חזק. מה כבר יכול לקרות, מה כבר יכול להיות? גוטמן, אנחנו נוריד. לא, בני יהודה יפתיעו בגדול, זה שם חרוז. תגיד מילה על גוטמן, תכניס את גוטמן. גוטמן? של הפועל, אתה רוצה להוריד את הפועל תל אביב, אני מניח. אוקיי. אז כולה, מה כבר יכול לקרות? מה כבר יכול לקרות? גוטמן יכול לטעות. לא? יושב טוב, יושב טוב, הוא טועה הרבה גם, אז השיר אפילו מתיישב בטח העונה הספציפית הזאת. כולם לקפוץ, גוטמן יכול לטעות, גוטמן יכול לטעות, ועוד יכול לקרות. הנה, יש לי. אחלה פזמון יש לנו. דורון מירן, דודי פטימר ולידור מלך, תודה רבה שבאתם לפה. אנחנו נעשה. תודה רבה לכם. רוצה לומר עוד סיום? אני רק אומר לי החלה אולם, אתה יודע, אתה מכיר את זה. בהחלט. הכל בסדר. אנחנו נעשה הפסקה קצרה, תכף נמשיך.